פצצה? פצצה? הם פצצה. הם פצצה. בומבה. בומבה. עזרא פאונד אהב לספר, זה משל, משל הצ'ק. והוא אמר באופן כזה או אחר, ששיר זה איזשהו טקסט שיש לו ערך, בדומה לצ'ק. מי פצע? מי פוצע? ומי ההפצצה? מי בפצצה? מי רצה פצצה? מי שנפצע רצה? מי שנפצע פוצע? אם תקבל צ'ק של מיליון דולר מביל גייטס, בדוגמה של עזרא פאונד זה רוקפלר, אז אתה תהיה מאושר, כי קיבלת צ'ק על סך מיליון דולר. אם תקבל ממני צ'ק על סך מיליון דולר, אתה תגיד זאת מתיחה. צ'ק בלי כיסוי לא שווה שום דבר. לא משנה כמה גבוה הערך שנמצא בו. התובנה הזאת ששירה חייבת שתהיה לה כיסוי, היא תובנה שמאוד חשובה בעיניי, כי היא קובעת שבהתאם לסביבה שבה אני נמצא, שם צריך להינתן הכיסוי. הכיסוי הוא איפה שמסוכן. אנחנו או הם, אנחנו הם, אנחנו הם, אנחנו אנחנו, אנחנו אנחנו הם הם, אנחנו אנחנו הם בום. מי רצה? מי בום? מי פצצה? אנחנו פצצה, אנחנו בום. מום, טמטום, כלום. אם ברצותכם לתרום עבור צל חבת המלכה, בבקשה לנייד את הצדקה. שירה פוליטית זה המקום ליפול בו, זאת אומרת זה המקום שלא תהיה שירה אלא שיהיה פלקט, רק שזה יהיה רק דקלום של סיסמאות. אבל דווקא משום כך זה דבר שצריך לעסוק בו, דווקא כדי להתחפר בפצע, במקום שבו זה קשה וזה לא נכון. אני חושב שיש לזה ערך אסתטי עצום. זאת אומרת, האסתטיקה נמצאת במקומות שבו זה מסוכן.